אני מתכבד להזמין את פרופסור עידו וולף, יושב ראש המועצה הלאומית למניעה, אבחון, טיפול במחלות ממאירות, מנהל המכון האונקולוגי במרכז הרפואי איכילוב ומנהל בית ספר לרפואה, ראש בית ספר לרפואה, כן, שאני גם שם מלמד. תודה רבה. תודה. האמת שזה כיף גדול והתרגשות גדולה להיות כאן הבוקר, ואנחנו מכיר אישית הרבה אנשים כאן בקהל כבר מהרבה שנים, ובעצם העובדה שכאן כולנו ביחד זה כבר הישג אדיר, באמת כל הכבוד לזה. אני רוצה להתייחס לכמה נקודות כלליות, וקודם כל אני רוצה לדבר על מושג אחד מאוד חשוב, מושג ההצלחה. המטרה שלנו בסוף היא להצליח, וכולם פה רוצים להצליח, אבל מה בעצם ההגדרה של הצלחה? ויש הרבה דברים של הצלחה, בואו נעשה את החדשנות ואת הדיגיטל ואת הפיתוח והכל. גם פרופסורה זה הצלחה, אמא שלי נורא מרוצה שאני פרופסור. אבל בסופו של דבר ההצלחה של כולנו כאן תימדד בדיוק בשלושה מדדים. האם הצלחנו להציל חיים? האם הצלחנו להאריך חיים באופן משמעותי? והאם הצלחנו לשפר איכות חיים? אלה שלושת מדדי ההצלחה היחידים של כולנו כאן, כשהמטרה שלנו כאן היא באמת המחלה והמטופלים מולנו. וכולנו נוטים כל הזמן להסתכל לכיוונים אחרים, כי כולנו חשוב לנו דברים אחרים גם, וגם הצלחת הארגון וההצלחה האקדמית וכו'. אבל נורא חשוב שכל יום נשאל את עצמנו, האם מה שאנחנו עושים משרת את אותם שלושה יעדים, כי אלה בסוף יעדי העל ואין בלתם. ומי צריך להשיג את היעדים? אז בבית ספר לרפואה, כשסטודנט לומד רפואה, הוא לומד בדרך נורא פשוטה. לחולה מגיע לחדר מיון, עושה צילום חזה, יש לו דלקת ריאות, מקבל אנטיביוטיקה. מאוד מאוד פשוט. אבל אנחנו יודעים שהמצב הוא הרבה יותר מסובך מזה, כי החולה מגיע למיון עם המשפחה, החולה מגיע למיון אחרי שהוא עשה דרך ארוכה אצל רופא המשפחה, ולאן הוא הולך. זאת אומרת, אנחנו לאט מתחילים לדבר על מה זה patient journey, מסע המטופל. כשאני מדבר עם סטודנטים שנה שישית, הם עוד לא מבינים בכלל שיש דבר כזה שנקרא patient journey. הם מסתכלים נורא נקודתי. ורק עם הזמן, התפיסה של ה-patient journey הולכת ומתפתחת, וברור לחלוטין שלמסע הזה, כדי שהמסע הזה יצליח ויעמוד באותן שלוש מטרות שדיברנו עליהן קודם, צריכים הרבה מאוד שותפים. אז יש את השותף הראשון שזה הסרטן, מה לעשות, שותף קצת נחסי, אבל הוא התחיל את הסיפור הזה. יש את המטופל, ואז יש לנו המון שותפים נוספים. יש את המשפחה, את החברה, את הרופאים והרופאות, וכל אחד מהשותפים האלה מגיע עם האמונות שלו והתפיסות שלו. ואנחנו, נגיד, הצד הרפואי, אנחנו לא אובייקטיביים. כל רופא או רופאה נכנסים לסיפור הזה עם סט שלם של אמונות של עצמם, שגם הם משפיעות על האינטראקציה. עכשיו, זה לא רק הרופאים והרופאות, זה גם המוסדות למיניהם, הסל ומשרד הבריאות והרגולציה והקופות, ובסופו של דבר כולנו צריכים למצוא דרך לעבוד ביחד כדי לשרת את אותן שלוש מטרות ראשונות. וזו החשיבות הנורא גדולה של מה שקורה כאן היום, כי זו פעם ראשונה מאז שאני זוכר את עולם הסרטן בישראל, שכולם כאן יושבים ביחד בחדר, והרבה אנשים מבינים כמה זה היה מורכב, וחלק מה שקורה כאן היום זה תהליכים שבאמת נמשכים כבר שנים. היכולת לקרב את כולם ביחד. ויש הרבה מאוד צעדים שצריך לעשות בדרך. אני רוצה לתת דוגמה לכמה צעדים שעשינו במסגרת הפעילות של המועצה והאיגודים בשנתיים האחרונות. צעדים שהם מאוד משפיעים לטובת החולים, ויש להם דרך לעשות אימפקט גדול. אחד הצעדים הכי חשובים שלנו היה שבסופו של דבר משרד הבריאות הוציא חוזר שמחייב קיום ישיבה מולטי-דיסציפלינרית על כל חולה סרטן מורכב. זה היה מאבק שנמשך באמת שנים. הצלחנו בסופו של דבר שהמשרד יוציא את החוזר, וזו דוגמה לפעולה של הרבה אנשים, היו שותפים להרבה אנשים גם בחדר הזה, רופאים ואיגודים ואחיות ורגולציה, עד שהגענו לחוזר הזה, ואחד המאבקים הגדולים שלנו יהיה היישום שלו, כי יישום שלו יביא להצלה של הרבה מאוד חולים. פרויקט נוסף זה הכנסת אונקולוגיה בפעם הראשונה למדדי איכות. משרד הבריאות החליט שצריך לעשות מדדי איכות בתחום האונקולוגיה. זה משהו שהאימפקט שלו בסופו של דבר על החיים הוא אימפקט אדיר. וזה משהו, זה מסוג הדברים, זה מסוג הפעולות שאנחנו צריכים להרחיב אותן עוד ועוד. דוגמה נוספת היא הרחבת סמכויות האחיות.
עכשיו הולכים להקים מקצוע חדש, אחות מומחית לאונקולוגיה, והנה דוגמה איך מערבים עוד סקטורים בצורה הרבה יותר פעילה כדי לתת מענה להרבה דברים. בסופו של דבר המטופל והמשפחה רואים את האחות יותר מאשר את הרופא, היא הרבה יותר זמינה להם, וכשיהיו לנו אחיות מומחיות זה יוכל לתת לנו מענה הרבה יותר מקיף. ואנחנו צריכים כולנו כאן לחשוב על פתרונות רחבים בהתחשב במצב הקיים. הרי ברור לכולנו שלא נקבל עכשיו עוד 9,000 רופאים ועוד כסף כמה שנרצה וסל של מיליארד שקלים. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו בתוך המגבלות הקיימות בונים לנו מערכות שונות שיוכלו להתמודד עם האתגרים, וזה אחד הדברים הכי חשובים של השולחנות העגולים. לראות איך כל שולחן מוצא פתרון שא' עונה על אחד האתגרים שדיברנו עליהם בהתחלה, אבל נותן להם מענה בצורה ריאלית, לבוא עם דרישות שזה לא ילך, והדבר השלישי, משהו שהוא יהיה באמת ישים מערכתית. משהו שיהיה טוב רק למשולש הברזל של שיבא איכילוב בלינסון, עם כל הכבוד, זה לא הפתרון. צריך משהו מערכתי לכלל המדינה. אז באמת התרגשות גדולה להיות כאן, כיף גדול, תודה רבה לכולם ותודה רבה לך גיא. בהצלחה.